איך הסתכלנו על זה והאם זה נכון? אז ההשכלה הראשונה שהוא מביא זה שאנחנו לא יכולים לקבוע מה קדוש ומה טמא לפי תפיסה אינטואיציה אנושית. זה דבר שעשוי לגרום טעויות קשות מאוד. וכאן הוא מביא את דברי הנביא שאומר שמים אור לחושך וחושך לאור. שמים מר למתוק ומתוק למר. זאת אומרת, אנחנו עשויים להגיד דבר שהוא הפך דרכה של תורה בלי שנשים לב. כאילו אנחנו בלהט, כאילו נלך בדרכה של תורה, אבל בעצם זה יהיה הפך דרכה של תורה. ולכן, בשביל להבין את זה, אנחנו צריכים ללמוד מה התורה אומרת. וכאן הוא מסביר שבאמת כשהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, קדושים תהיו כקדוש אני, המדרש אומר, יכול כמוני, קדושים תהיו יכול כמוני, תלמוד לומר כי קדוש אני השם אלוקיכם, קדושתי למעלה מקדושתכם. אז אם אנחנו צריכים להיות קדושים כי הוא קדוש, אז מה זה שקדושתו למעלה מקדושתנו? איך אז נהיה קדושים? אז הוא מסביר שאנחנו קדושים כי השם ברא אותנו קדושים, אבל מה למעלה מאיתנו? מה שאין לנו זה היכולת להבחין במה יש קדושה ובמה אין. זה יכולת אלוקית, לא יכולת אנושית. היכולת האנושית היא להתחבר לקדושה, אבל לא להבחין איפה היא נמצאת. וזה אנחנו יכולים לראות הרבה פעמים, כאילו מצידנו יכול להיות חג או שבת או משהו, אנחנו בכלל לא שם. אם לא היה שזה מצווה, לא היינו יכולים לחוש שזהו דבר קדוש. אז אם כן, איפה יש קדושה? איפה שיש מצווה. וזה מה שכתוב, והייתם קדושים זו קדושת מצוות, ואנשי קודש תהיו לי. איסי בן יהודה אומר, כשהקדוש ברוך הוא מחדש מצווה לישראל, הוא מוסיף להם קדושה. כל דבר שהוא מצווה הוא קדוש. יש דברי הרשות, אני עושה כל מיני דברים, טוב לי, לא טוב לי. יש דברים שהם מצווה. ברגע שזה מצווה, זה קדוש.